תרחישים שייכים לניתוחי נתונים מהים. במקרה שלנו, יש לנו משכנתה בגובה 300,000, תקופה בשנים 10, ריבית שנתית 7%. אנחנו רוצים לתאר תרחישים שונים, מה יקרה עם משכנתאות בגובה שונה, עם ריביות בגובה שונה, תקופות אחרות בשנים, וכך הלאה. על מנת שהתרחישים יהיו ברורים, כדאי לתת שמות לתאים. לתא B3 נקרא משכנתה, כדי שנדע מה הוא מייצג. משכנתה, Enter. תא B4 נקרא לו תקופה בשנים, תקופה אנדרסקור בשנים, מכיוון שהשם חייב להיות מילה אחת, אנחנו נעשה אנדרסקור. וריבית שנתית, ריבית, אנדרסקור שנתית, ו-Enter. גובה ההחזר החודשי נמצא ב-A8, גם לא ניתן שם, כדי שהדוח יהיה ברור. גובה ההחזר החודשי. עכשיו ניגש לעשות את התרחישים. בכרטיסייה נתונים, בקבוצת הפקודות כלי נתונים, ניתוח מהים, נפתח את הרשימה הנגללת, מנהל התרחישים. יש כאן כבר תרחישים קיימים, אפשר להוריד אותם, אחד, נוסיף עכשיו תרשים חדש, הוספה. נקרא לתרחיש, תרחיש 1. התאים המשתנים. בתרחיש שלנו נניח, אנחנו רוצים לבדוק מה יקרה אם המשכנתה תהיה 350,000 שקל וניקח אותה לתקופה של 15 שנה. כלומר, התאים המשתנים הם B3 ו-B4, אנחנו נלחץ על הקונטרול, B4, אישור. כרגע המשכנתה היא 300,000 לתקופה של 10 שנים, רצינו לראות מה יקרה אם המשכנתה תהיה בגובה 350,000 לתקופה של 15 שנים. זה התרחיש הראשון. אם אנחנו רוצים להוסיף עוד תרחיש, נלחץ על אוסף. הפעם נבדוק תרחיש 2. נבדוק מה יקרה אם המשכנתה תהיה 250,000 והריבית תהיה 6%. אישור. משכנתה 250,000 וריבית שנתית 6%, אפשר לכתוב אחוזים או שבר עשרוני 0.06. נוסיף עוד תרחיש, תרחיש שלישי. הפעם נבדוק 3 תאים משתנים. נוסיף גם את הריבית, אישור. נבדוק מה קורה אם המשכנתה תהיה 390,000 לתקופה של 12 שנים, כאשר הריבית 8%. אישור, סיימנו עם התרחישים. יש לנו כאן 3 תרחישים. אם נרצה להציג אותם, נלך לסיכום. כאן צריך להגיד מהו התא שבו אנחנו צריכים לראות את התוצאות של אותם תרחישים, מכיוון שאצלנו יש רק נוסחה אחת, מובן שהתא שבו נראה את התוצאות יהיה A8, אישור. קיבלנו כאן 3 תרחישים. הערכים הנוכחיים, 300,000 גובה המשכנתה ל10 שנים, ריבית שנתית של 7%, אנחנו רואים מה גובה ההחזר החודשי. כאן אנחנו רואים את התרחישים השונים. בתרחיש הראשון שינינו את גובה המשכנתה והתקופה בשנים וקיבלנו את גובה ההחזר החודשי לתרחיש הזה.
בתרחיש השני שינינו את גובה המשכנתה וגובה הריבית וקיבלנו החזר חודשי, ובתרחיש השלישי שינינו את כל התאים, כלומר גם את המשכנתה, גם את תקופת ההחזר בשנים וגם את גובה הריבית השנתית, וקיבלנו את גובה ההחזר החודשי. כאן אנחנו רואים שהתאים ששינינו אותם מסומנים תמיד באפור, ואנחנו גם רואים מה הייתה החשיבות של מתן שמות לתאים, מכיוון שאם לא היינו נותנים שמות לתאים, היינו מקבלים כאן כתובות, למשל B3, B4, B5, והתאים היו חסרי משמעות. חתירה למטרה שייכת לכלי ניתוח מים. בעזרת חתירה למטרה נוכל לקבוע את הקלטים הדרושים על מנת להגיע לתוצאה סופית דרושה. לדוגמה, במקרה שלנו יש משכנתה שנלקחה לתקופה של 10 שנים בריבית שנתית של 7%, וחישבנו את ההחזר החודשי באמצעות הפונקציה PMT, וקיבלנו 3,483 שקלים. נניח שאנחנו יודעים שאין באפשרותנו לעמוד בהחזר כזה, אנחנו יכולים מקסימום להגיע להחזר של 3,000 שקל. לכן נוכל להציב בתא הנוסחה את התוצאה הנדרשת ולראות איך אנחנו יכולים לשנות את הקלטים על מנת להגיע לאותה תוצאה. בכרטיסייה נתונים, ניתוח מים, נלך לחתירה למטרה. במקרה שלנו, אנחנו רוצים לקבוע בתא A8 את הערך 3,000, כי זה המקסימום שאנחנו יכולים להחזיר בחודש, על ידי שינוי התא. עכשיו השאלה, מה אנחנו מוכנים לשנות? האם אנחנו מוכנים לקחת פחות משכנתה, או לחילופין, ניקח אותה ליותר שנים. אם ניקח פחות משכנתה, כלומר, אנחנו מוכנים לשנות את התא B3. אם נעשה אישור, נראה שעל מנת לעמוד בהחזר של 3,000 שקל, נוכל לקחת מקסימום 258,379 שקלים. אם נאשר, הנתונים ישתנו בגיליון, אם נבטל, נחזור לנתונים המקוריים. באותה צורה נוכל להחליט שאם נניח אנחנו מוכרחים לקבל את ה-300,000, נצטרך להתפשר על התקופה בשנים, נוכל ללכת שוב לניתוח מים, חתירה למטרה. בתא A8 אנחנו חייבים לקבל את הערך 3,000. הפעם נבדוק איך זה ישפיע על התקופה בשנים, כאשר אנחנו לא משנים את גובה המשכנתה. נעשה אישור, ונראה שבמקרה כזה נצטרך לקחת את המשכנתה לא ל10 שנים, אלא ל12.5 שנה. טבלת רגישות שייכת לניתוח נתונים מים. במקרה שלנו חישבנו החזר חודשי על משכנתה בגובה של 300,000 לתקופה של 10 שנים. נניח שהיינו רוצים לדעת מה היה גובה החזר למקרים שונים, נניח משכנתה בגובה מ-150,000 עד 300,000, נניח ניקח את זה בקפיצות של 50,000, ולתקופה בשנים מ5 שנים עד 10 שנים. נבנה טבלה בצמוד לפונקציה PMT שכבר חישבנו בה את גובה ההחזר החודשי לנתונים הקיימים. במקרה הזה נצמיד כאן גובה משכנתה, נתחיל ב-150,000, בקפיצות של 50,000, כלומר עכשיו 200,000, נבנה את הסדרה עד 300,000. התקופות בשנים, נתחיל ב5 שנים, בקפיצות של שנה, נבנה את הסדרה 5, 6 עד 10 שנים. עכשיו בנינו את סדרת המשכנתאות או הלוואות, סדרת השנים, וכאן יש לנו את הפונקציה. נסמן את כל הטבלה, כולל התא בו נמצאת הפונקציה, ובכרטיסייה נתונים נלך לקבוצת הפקודות כלי נתונים, ניתוח מים. נפתח
את הרשימה הנגללת של ניתוח תמ"אים ונבחר טבלת נתונים. בחלון שנפתח צריך להזין מה תא הקלט לשורה. בשורה יש לנו את המשכנתאות, בפונקציה שלנו תא הקלט למשכנתא הוא B3, לכן כאן או שנקליט B3 או פשוט נסמן B3. תא הקלט לעמודה, בנוסחה שלנו השנים נמצאות בתא B4, לכן בעמודה הזאת יש לנו שנים ולכן תא הקלט לעמודה הזאת הוא B4. אישור. וקיבלנו כאן את התוצאות, כלומר אם נעמוד בתא מסוים, נניח התא הזה, נוכל לראות מה יהיה ההחזר עבור משכנתא בגובה 250,000 לתקופה של 9 שנים.